זה הדבר השחור הזה שפה. תסתובבי הפסיכי! נורות. רגע, אנחנו נזור. באמת מגיעה לזה. אין, אליי כבר קרובה. יפה, היא עכשיו מטר ממנו. אם היא לא שמה לב שזה משהו... היא לא מאמינה על מזלה הטוב. הנה. וואו. עכשיו הוא גם... היא לבד. יו, יו, יו. צלם, צלם, צלם. ננסה לחתוך. יו. הנה, היא בולעת, היא בולעת. אל תבדי. כל הכבוד לה. יש קצת בעיה, זה לא חלקלק, זה בכל זאת פרט בוגר של נברן שדה, וזה לא כל כך קל, יש הרגשה שנברן שדה הולך ללמוד לשחות עוד רגע שוב. איפה כל הטלות? השמאלי, יש לו בתוך המקום.